ליאו. היי ליאו. בוא תספר לנו מה הרגשת שעשית תהליך הניקוי, את הדטוקסיפיקציה. קצוצים בכל הגוף. קצוצים, שום דבר לא זז, נחלפתי צבעים. לא החלפתי צבעים כמו כולם, אבל זרמים הרגשת. באותו יום מצב רוח מרומם בצורה יוצאת אופן, בעי כזה. אוקיי, מה עוד? זרמים אמרת לי מקודם, משהו? כן, זרמים בפנים, קצוצים בפנים אפילו, בפנים, בגוף. זרמים אחר כך במשך כל היום בהרגשה טובה. אוקיי, אוקיי, מעולה, מעולה. הקצוצים האלה... מה על הפצעים? אמרת לי, היה לך פצעים בעורף משהו, ואחרי הניקוי זה נעלם? זה גם משנה את הפצעים כמובן. תבוא ותספר לי מה ככה יותר לעומק. זה שינה את המצב של הפצעים. הביא לי את האור למצב יותר טוב. הפצעים היו בעצם דלקתיים, מוגלתיים כאלה? כן. וכשעשית את הניקוי, אחרי הניקוי, מה קרה? זה השתנה. ייבש אותם בעצם? התייבשו, נקו, כמו שהם מתנקים. אוקיי, אוקיי, זה חשוב, לכן זה נקרא ניקוי. אוקיי, מעולה, תודה.